פורום סיסו ישראל, פורום של בוגרי תוכנית הסיסו, בשיתוף עם האוניברסיטה העברית, מכון מגיד, בית הספר למינהל עסקים של האוניברסיטה העברית, מה שהתחיל לפני שנה אחת בלבד, בפורמט של 6-7 אנשים, היום הגיע לממדים מאוד גדולים ומרשימים, מרכז בתוכו מנהלי אבטחת מידע והגנת הסייבר מכל קשת התחומים, המגזרים והתעשיות בישראל. פעם בחודשיים נפגשים ומדברים על הנושאים החמים. יוסי ססי, ג'קי אלטל, שני שמות ענקיים שגידלו ומגדלים על ברכיהם המוני מומחים בתחום הסייבר בארץ וגם בחול. אז אנחנו הולכים להתמקד בעולמו של התוקף, במיינדסט. אני אישית אדבר על כמה מיתוסים לעומת המציאות. אנחנו הולכים להראות לאנשים דברים שלא אמורים לקרות, אבל היי, הם עדיין קורים. לקחת את זה ולחבר את זה ליום-יום, ולא להיות רק סיסו שחושב רק איך להגן, אלא גם לחשוב איך ההאקר חושב. הפורום הוא פורום סגור לחברים שעוברים תהליך של סינון ואישור, על מנת לשמור על הפורום מקצועי נטו, ולשרת את האינטרסים של כל החברים בו. יש דברים שהם נעשים מהלב ומרגישים שהם כאלה. מקווה שיהיו הרבה כנסים כאלה כדי לשמר את הידע שלמדנו. מזמין אתכם להגיש מעמדות ולהצטרף לרשת החברתית הזו של פורום סיסו ישראל. אבל קצת בקצרה על מה אני עושה. זה מה שאני עושה באמת. כן? זה... רואים את הוידאו. אבל בעצם... כן? לא יודע, רואים את הוידאו. אז זה האיזון. כן? דגל ישראל. זה ספציפית ב... אני זוכר כבר, צרפת, אני חושב, או גרמניה. אוקיי, אבל... יש לי את הרכב שלי, יוסי סאסי באורקסטרה, ויש אורפן מן. אז אני בעצם 30 שנה עם מוזיקה ומחשבים. לא באמת החלטתי מה אני אוהב יותר, אני יכול לומר לכם ששניהם משלימים. זה חלק מהאיזון האישיותי שלי. יש המון נחמה במחשבים, בקוד, בעולם סגור, בעולם שאתה מבין את החוקים שלו, ואתה עושה מניפולציות מאוד רחבות על זמן ומרחב, שזה קסם שלא מוצאים במוזיקה. ולמוזיקה, כמובן, אני לא צריך להסביר לכם. אני צריך להסביר לכם מה הקסם של הסייבר, אבל את המוזיקה אני לא צריך להסביר לכם את הקסם שהיא עושה על אנשים. אני חי בשביל למצוא אקספלויטים ובייפסים ודברים כאלה. הייתה לי תקופה קצת יותר נורמטיבית, שחיר בחיר, עבדתי בערך עשור במייקרוסופט, לא היה פשוט, אבל זה בדיוק התקופה שאדם כמוני שלא סיים תיכון ועדיף לפרוץ למחשבים ואישרו אותו מאז, איזה רשות או שתיים. אבל זו הייתה התקופה שבה בעצם הייתה להיכרות מאוד מאוד אינטימית עם המערכות של מייקרוסופט מאחורי הקלעים. ליטרלי עם הבילטרי של ווינדוס, לעשות קומיט לתוך הבילטרי של ווינדוס אופרייטינג סיסטם, ספורט טולס לווינדוס וכו'. ובעצם אני עובד הרבה מאוד עם טכנולוגיות בכלל ומייקרוסופט בפרט. זה מה שאני עושה למערכות. זה סימולציה. אז אני עושה את אותו דבר, רק בקוד. אני שוב יראה את ההק הזה, הוא קצר, אבל שימו לב, מהצד הזה. אוקיי. זה מאוד קל לעשות את זה למערכות של כל אחד מכם, לצערי. אתם בסטטיסטיקה. אז אנחנו נדבר טיפה, ג'קי התחיל, ואני ארחיב על זה, על ההקר מיינדסט, כי בסופו של דבר, מה שאני חושב ש... אתם יודעים, ב-Art of War, צנצו וכולי, אחד החוקים הכי בסיסיים זה להיות בנעלי האויב. ועד שאתה לא באמת מכיר את נעלי האויב, נורא קשה להגן על עצמך, בלתי אפשרי למעשה. אני אתן לכם איזושהי הצצה להקר מיינדסט, כי בסופו של דבר להיות תוקף זה מיינדסט, זה לא להיות נורמטיבי ולא להיות בלו-טימר, זה להסתכל על החיים ועל כל התחום שאנחנו מתעסקים בו ב-180 מעלות, ואנחנו נפרק כמה מיתוסים הבוקר, ככה בכיף. חלקם יותר טריוויאליים, חלקם ממש לא טריוויאליים עבור כולכם. טוב, אז מיתוס מספר אחד, מינימום X complex characters, זה מצוין. 8, 10, 12, 14. רוצים לזרום על יותר? אני איתכם. טוב, אז כמובן המינימום X complex password זה איזשהו מיתוס שאנשים חושבים. תבינו, סיסמאות נמצאות בהרבה מקומות. הן נמצאות בתנועה, נמצאות בזיכרון של המכונה, הן נמצאות בכל מיני repositories, מאגרים למיניהם, כן? registry, files, credential manager,
cached credentials בכל מיני מקומות, לא רק בתנועה, אבל בתנועה מסתבר, בין אם אתם יודעים לעומק או לא, שהקרדנציאלס שלכם נשלחים, השט אמנם, אבל נשלחים גם בלן וגם באינטרנט, אני אדגיש, ב-2019, גם באינטרנט, נשלחים הקרדנציאלס שלכם, בהרבה מאוד פעולות שאתם עושים, ויש סט של מתקפות ברשת, שיכולים לקבל את המידע המוצפן הזה, so called, כן? אתם מצפינים פורשן של התקשורת שלכם עם ה-hashed credentials, וכן, Edge עושה את זה, Internet Explorer עושה את זה, פשוט קורה. אבל אם זה לא טריוויאלי, אם זה לא הפסוורד יכול להיות מאוד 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 מורכב, אבל עוד מעט נראה מה אפשר לעשות איתו. עוד מיתוס של התעשייה, אותנו חינכו שקומפלקס זה חשוב, וזה קומפלקס זה נחמד, למתקפות דיקשנרי זה אולי נותן מבחינה קומבינטורית יותר דברים לעבוד איתם. אגב, תנסו להתחיל סיסמה עם כוכבית או סימן קריאה, ואחרי זה לעשות כל דבר אחר, רוב הדיקשנרי פחות עובדים עם זה. אבל האורך בסיסמאות כן קובע, ועדיין כמובן קרדנשלס אפשר לעקוף אותם, יש סט של מתקפות, פס דה הש, פס דה טיקט, אובר פס דה הש, כן, פס דה קי, אני לא אכנס ולא יהיה לי את הרוחב להראות לכם את זה, אבל בואו נראה כמה מתקפות בדומיין ממוצע. אז Active Directory, שזה, it's actually a phrase I coined, כאילו בדקתי את זה באמת אף אחד לפני RSA, לפני שנתיים שעשיתי את הסטיקר הזה, אף אחד לא חשב לקרוא לזה Active Directory. כולם מכירים, נכון? שלום שלום, ניהול מרכזי וכולי. מה שנעשה עכשיו עם ה-Active Directory הזה, אני נמצא פה באחת המכונות, במקרה זה ה-Domain Controller, ובמכונה אחרת, אני כרגע Logged on, זה היוזר הזה? לא. זה היוזר הזה, נכון? אז כרגע אני Logged on בתור יוזר חפש לחלוטין, כן? סתם איזשהו דומיין יוזר סטנדרטי. אתם יכולים לראות שבעצם אני, ליטרלי, באמת אין לי שום גרופ ממברשיפ whatsoever, אני סתם דומיין יוזר חפשי, אין לי הרשאה מיוחדת, גם לא ב-access controllers ושום דבר. ועדיין אני יכול לעשות סט של מתקפות מעניינות. למשל, כן, אני יכול להפעיל סט של מתקפות ברשת, כן, אז בואו נעשה רגע את זה, כן, אז אני עכשיו בעצם, ואנחנו ניקח את זה פה, אוקיי, אז עכשיו אני בעצם מאזין לתעבורה ברשת באופן פסיבי, כן, לא אקטיבית, לא מצטרף לתעבורה, אני יכול גם להגיב לה, אני יכול לעשות רילי, יכול לעשות רידיירקט של תעבורה, אני גם יכול לקחת מידע שאנשים שולחים ברשת ולהזדהות, בלי לדעת את הסיסמה, להזדהות למשאב הזה, לפייל סרבר או כל דבר. אבל בוא נלך בעצם מתחנה אחרת פה ברשת, וסתם נעשה איזושהי פעולה, כן, נגלוש לאיזשהו PC אחר ברשת, כן, איזשהו PC אחד. אתם רואים כבר שהתעבורה מתחילה לזרום, כן? אפילו רק כשאני מתחיל לענות, כן, ועכשיו אני גולש לדבר הזה, כן, גולש פשוט לאיזשהו אתר, ואתם יכולים לראות שפה בינתיים משהו קורה, כן, כל התעבורה שלי בעצם מתועדת פסיבית, ואני יכול לקבל כאן את ה-NTLM Unique Hashes, כן, זה דברים שהוא אסף בעצם ברקע. עכשיו, אני רוצה שתבינו שהתעבורה הזו, זה נקרא NetNTLM version 2, שversion 2 זה מוצפן, sign and seal, אתם לא יכולים להתעסק עם הפקטים וזה, זה לא טריוויאלי, אבל עדיין יש איזה מבנה קבוע, ואת הדבר הזה אפשר לקחת אופליין ולעשות לו brute force. ולא משנה מה, האורך של הסיסמה, הדבר היחיד שזה ישפיע זה על כמות המשאבים שאני צריך להשקיע עליכם. זאת אומרת, כל דבר וכל ארגון יחדר, בהינתן מוטיבציה וזמן. מוטיבציה אני מכניס במשאבים, אידיאולוגיה. אגב, תאמרו תודה ותקוו, תתפללו שהמוטיבציה היחידה שיש לתוקפים עליכם זה כסף, כי זה נגמר מתישהו, אידיאולוגיה לא תמיד. זה אומר שיש דברים שאני יכול לעזר במחשב שלי, 14-15 סיסמאות קומפלקס, כל צירוף, טריליונים אני יכול להריץ אצלי פה במחשב בעניין של דקות. אם אני רוצה משהו יותר רציני, כן, מעל 20 קרקטרס וכולי, שזה באמת צריך כמויות עזויות, שהסיכוי שלכם לפגוע, לזכות בלוטו,
הוא יותר גדול, פי כמה וכמה, אז אני פשוט עושה את הדבר הכי טוב שהביא לנו הקלאוד. תשמעו, הקלאוד זה המתנה הכי גדולה שהאקרים קיבלו. אנחנו קיבלנו חומרה ובזול בכמויות שאתם לא מדמיינים. AWS P3 Instance עם 8 GPU של טרייטון, מאבדים גרפים סופר חזקים, שבמקום המחשב שלי שיכול להריץ מאות אלפי צירופים בשנייה נגיד, גם אם הוא ממש חזק או עד למיליון, הדבר הזה יכול להריץ מיליונים בקלות, כן, בפחות משנייה, ובשביל הסיסמאות הרציניות של כל וי-פיי, כל יוזר וכולי, משתמשים בהם. בואו נראה עוד איזושהי סיסמה שמטיילת לה ברשת. עכשיו אני אפילו לא יאזין לרשת, כן? אני פשוט יבקש מתוך הרשת. יש דבר שנקרא קרבר הוסטינג. מישהו מכיר קצת קרבר הוסט? שלום, שלום. שלום. שלום, שלום. אז קרבר הוסט, פרוטוקול אותנטיקיישן, עימות זהות מתקדם, MIT, כן? כל המערכות אפילו עובדות איתו, כן? לינוקס, Mac, וזה built-in, Windows. אקטיב דירקטורי מבסס את זה. קרברוס קיים מאזור ה-80s, ובאזור ה-90s הוא די נסגר על האופן פעולה שלו. וקרברוס הוא פרוטוקול אימות זהות מתקדם. פרוטוקול אימות זהות חכם ברשת. בקרברוס קצת לסבר מילים לדמותו, הסיסמה לא נשלחת מעולם ברשת. יש mutual authentication, delegated control, גם מבחינת performance, גם מבחינת security, יש את ה-TGT, את ה-session ticket, הפריימרי הראשוני שמוכח את הזהות. הסיסמה מעולם לא עוזבת את התחנה שלכם. ויש את ה-session ticket, כן? לכל עבודה. חכם מאוד, בשביל שה-session tickets האלה יעבדו, וזה הרבה יותר חכם מ-challenge response, username password, סתם שני סטרינגים שצריך לנחש. בשביל זה אנחנו בעצם עובדים עם SPNים, Service Principal Names, אבל מה אם אני יכולתי לבקש ממשאב session ticket, רמז אני יכול, session ticket מכל משאב, שרת הדואר שלכם, שרת הפיילים, SQL server, you name it, בלי באמת כוונה לעשות לו authenticate כרגע. הוא כמובן ישלח לי את ה-session ticket עצמו מוצפן, כן, בתעבורה שהיא מוצפנת עם ההש של הסיסמה שלו באלגוריתם מסוים. הדיפולט בהרבה רשתות כמובן זה RC4, שזה כן, זה מבחינת MD, משהו דייג'סט, וזה משהו שקל מאוד לפרק. אז אנחנו נבקש בעצם את הקרברוסט של אותו, כן, של הדבר הזה. ניקח אותו בפורמט של השקט. ומה הוא רוצה? בואו נראה. יש לו קייליסטים. אנון, בלה בלה בלה. כן, ו... אוקיי. אני יודע מה הוא רוצה. אוקיי. אז בואו ניקח אותו מפה, ו... עכשיו שיש לנו את הקרברוס אותנטיקיישן כמו שצריך, אז... ניקח אותו בהשקט, אוקיי. נמה, הוא לא מזהה את הסיסמה כי החלפתי סיסמה ליוזר. אוקיי, אז אני אראה לכם בדיוק בשביל זה, כן? אז בדיוק בשביל זה, יש לנו את ההשס פייל הזה. כן, שבעצם עשיתי בבוקר עם אותו יוזר. כן, אז ככה נראית בעצם, נראה פלט של הקרבר הוסטינג הזה. אני פשוט הוצאתי את היוזר הזה מתוך הדומיין מוקדם יותר. אז זה למשל, כשאנחנו מסתכלים על Service Principal Name, ככה זה נראה מאחורי הקלעים. ה-SQL Authentication שלכם, יש דבר שנקרא Service Account, כן, שזה בעצם בקונטקסט שלו הוא רץ, אז זה קרבר הוסט version 5, TGS, Ticket Granting Service, זה ה-User Name. והסיסמה והדומיין וכו'. אז את הדבר הזה, את ההש הזה, אנחנו יכולים בעצם לבצע לו איזשהו אופליין קרק. אני אבקש בעצם לקחת אותו מתוך הדבר הזה. כן, זה היה ממש מהיר. אני רוצה שתבינו על מה הדבר הזה עובד. הוא עובד על קובץ שנראה ככה בגדול.
כן, מאוד מאוד גדול, עם הרבה מאוד צירופים של הרבה מאוד סיסמאות. יש פה מיליוני סיסמאות שאפשר לעשות עליהם ניחוש אופליין, שזה הרבה יותר מהיר מזה, ובעצם מה שהוא הוציא לנו זה את הדבר הזה, שזה בעצם אומר שהסיסמה של אביגייל זה זה. אוקיי? Clear text password, מתוך hashed network response, מתוך uncompleted authentication session. וקצרה היריעה כמובן מלהראות את כולם, אבל זה החיים, חבר'ה, זה מתקפה אחת מתרסרים, כתרסרי וקטורים שהם פעילים ברשת שלכם, שמאפשרים לי לקבל clear text password של כל יוזר, של כל אקאונט, לא משנה מה האורך של הסיסמה שלו. ליטרלי, השינוי היחיד, חבר'ה, זה אם אני צריך to fire up AWS instance ולהשקיע בכם $15. ובכנות, בכאב, כמות הארגונים שאני משקיע בהם את ה-$15 הזאת היא מאוד מאוד נמוכה. לרוב הלפטופ שלי מספיק. איפה עוד אפשר? איפה עוד אפשר? אנחנו מדברים על דברים אחרים, לא על השים של סיסמאות. אתה מדבר על אסימטרי וכו', זה השים. זה משהו אחר. זה משהו אחר, כוכבית לקוונטום, מדבר בהזדמנות. אפשר גם לקחת את הקרדנשלס מהיוזר. במקום דרך הרשת, אפשר לבקש מהיוזר יפה. למשל, אני מאוד אוהב לבקש מהיוזרים יפה. אז אנחנו יכולים לבקש פשוט מהיוזר שיביא לנו את הקרדנשל שלו. למשל, אני יכול בוואן ליינר לעשות פרומפ לקרדנשל של היוזר ולומר לו, פשוט להקפיץ את הדיאלוג בוקס הזה. מזהים את הדבר הזה? זה יכול לקרות שהאוטלוק פתוח, נכון? תכניס לי בבקשה את הסיסמה, ונכניס פה איזושהי סיסמה מאוד ארוכה, כן? וכמובן שאנחנו יכולים לבוא ולקחת אותה. אז בפישינג הדיאלוג בוקס הזה הם ממש משכנעים. אפשר גם להרחיב את זה לסקיוריטי UI של Windows 10. זה עוד proof of concept עם הסקיוריטי UI. חלק הקלטתי פשוט לחסוך לנו זמן. CredLeaker פשוט זה פונקציה שפשוט פותחת לכם את זה. ברגע שאתם מכניסים פה את היוזרנים פסוורד שלכם, זה נשלח לשרת שלי, איפשהו somewhere over the rainbow. הדבר הזה עובד מאוד יפה. בארגונים בכל מיני יבשות. כן. השאלה שלך מצוינת. יודעת מה ההבדל בין שאלה טובה למצוינת? יש לי שקף. תראו, סיסמאות ארוכות, not enough. SREP רוסטינג, קרבו רוסטינג, ריספונדרים וכולי, פישינג, קילוגינג, כאילו, don't get me started, אתם בצד המפסיד. אתם יכולים לראות, עוד מעט נדבר על ה-MFA, או יותר נכון על האשליה של MFA. יש פה איזושהי פונקציה מאוד נחמדה, אני אראה לכם רגע את הקוד שלה. כן, את ה-pond password count הזה. מה שהפונקציה הזאת בעצם עושה היא סופר סופר פשוטה, כן, שאתם יכולים לראות שהיא בעצם פותחת SSL tunnel, TLS1-2, היא לוקחת את הסיסמה שאני מזין לה כפרמטר, והיא הופכת אותה ל-hash, ל-SHA-1, ואת ה-SHA-1 היא שולחת בעצם ל-pondpasswords.com הזה, היא שולחת רק את חמשת התווים הראשונים. ההש שלכם הוא מספיק יוניק בשביל ש... כן? אז אני לא שולח את כל אני לא שולח את הסיסמה בכלל, ואני לא שולח את כל ההש של הסיסמה, אני שולח חלק קטן מאוד מהסיסמה, אבל הוא מספיק יוניק בשביל לדעת שהסיסמה הזאת מופיעה בבריצ'ים שג'קי דיבר עליהם. זאת אומרת, אני יכול לדעת כמה פעמים הסיסמה שלכם הופיעה בבריצ'ים באינטרנט, מיוזרים שונים ברחבי העולם בבריצ'ים ידועים. אז זה מה שהפונקציה הזאת עושה. למשל, הדגמה זריזה. כן, אי בה, אני אשלח לכם גם את הפונקציות, זה ממש נחמד. אתם נותנים לה איזשהו פסוורד, למשל... איך אתה מאמין שזה באמת? הרי יכול להיות שגם היוזר נאים של יור... לא, זה לא אומר את היוזר נאים, זה אומר כמה פעמים זה הופיע בבריצ'ים בעולם. אז זה 7979, זה הסיסמה הזאת. בואו ניקח סתם, אני מת על הצירוף הזה, שזה סתם בקיבורד, עולים יורדים. 152,000. 750. למישהו יש סיסמה שהוא אוהב שאתם רוצים לבדוק? בואו אני אקרא מכם כרגע. מי רוצה לקרוא באופן סקיור? אף אחד לא יראה. בוא תדפיס פה איזושהי סיסמה. איזושהי סיסמה.
המיקרופון עליי, כן. עשית משהו, אתה עושה איתו רעש. תכניס איזה סיסמה, בסדר? רגע, פה רגע נוגעים בי. מעולה. אוקיי, אז מה שאפשר לעשות עם הדבר הזה, עכשיו קיבלתי בעצם את הסיסמה באופן סקיור לזה שלי, כן? אנחנו ניקח את הדבר הזה, אני אצייר איזשהו אובייקט קרדנשל בשביל שאני אוכל בעצם לקבל את הדבר הזה. כן, ואת הדבר הזה אני אשלח לשרת, 83 פעם יופיע בבריצ'ים, הסיסמה שלך. לא הרבה, כנראה די מתוחכמת, לא יודע מה היה שם. אוקיי, סיסמאות. ואז אתם אומרים, מה, אבל אני לא משתמש רק בסיסמאות. ברור, מה זה two factor, זה... something you know, something you have, iPod, iPod, iPod tomorrow. אז חבר'ה, let's face it, כולכם משתמשים בסיסמאות, בין אם אתם יודעים את זה או לא. אז כמה דברים, כמה קווים. אגב, הסיסמה, המצאה של פרננדו קורבטו, קורבי, שנפטר שבוע שעבר, ממציא הסיסמה נפטר בגיל 93, שבוע שעבר, אחת ההמצאות הכי חשובות של מחשוב. זה אחד הכלים הכי יעילים, זה ה-inexpensive security solution הכי טוב בהיסטוריה ל-authentication. אין מה לעשות, זה נוח, זה עובד בסט רחב של תרחישים. סיסמאות הם כאן להישאר. אני מת על החזון של פאסוורדלס, אין מי כמוני רוצה שנהיה שם. אנחנו בנינו מעל 40 שנות מחשוב על סיסמאות, והם רוטד בכל דבר שאנחנו עושים. כל הפתרונות של פאסוורדלס, בלי יוצא מן הכלל, בלי יוצא מן הכלל שאתם מכירים היום, ברמה המערכתית, כולם רוטד וריליינט על פאסוורד ויוזרנים מאחורי הקלעים. בין אם זה לוקלית, בין אם זה ביומטריק, Windows Halo, Windows 10, latest build, בין אם זה Active Directory, בין אם זה Linux, כולם בסופו של דבר מאחורי הקלעים יש להם username password. המון מכשירים שולחים את ההשים שלכם בלן ובאינטרנט, גם אם אתם authenticated בסמארט קארד. אני שוב אומר, גם אם כל מה שדחפתם למחשב שלכם זה פידו כזה או סמארט קארד, עדיין יש לכם password, הש, בזיכרון, באלסוס שלכם, ועדיין אתם תשלחו את הסיסמה שלכם, גם אם לא הקלדתם סיסמה, אתם שולחים את הסיסמה שלכם ברשת ואני קוצר אותה כמו שראיתם. ובאקטיב דירקטורי, ניוז פלאש. גם אם אתם עושים אנפורס לסמארט קארד אופנטיקיישן, רק סמארט קארד. עדיין יש ליוזר פאסוורד, כמובן, זה רוטד בתוך כל מה שאתם עושים, והפאסוורד הזה never expires. עד סרבר 2016 ואיזשהו אפדייט שעשו, הסיסמה הזאת אף פעם לא פגע תוקף. זה אומר שאם יש לכם יוזרים בארגון שעובדים עם Active Directory וסמארט קארד לוגון, ומחליפים סיסמאות כל 90 יום וזה וכו', הסיסמה שלהם לא משתנה. בגלל שהסמארט קארד לוגון לא נותן להם לשנות את ההש על היוניקוד פאסוורד של היוזר. אז אני יכול להיות אותה סיסמה שנים ולעשות בעצם פס דה הש ואובר פס דה הש, מה שנקרא פס דה קי, לתוך פרוססים. כמובן יש דיווייסים שעושים Touch ID, Face ID, whatever, אבל כל האקאונטים האלה עדיין established עם פאסוורד מאחורי הקלעים, כל האייפונים וכו'. גם אם, זאת אומרת שאם הדיווייס שלכם, תחשבו על מחזור חיים של אידנטיטי, אתם צריכים לנהל מחזורי חיים. אם הדיווייס נגנב, הולך לאיבוד וכו', עדיין הריקאברי הוא באמצעות you guessed it right, it's a password. אין באמת פתרון אמיתי לפאסוורדלס, כל התעשייה מנסה, אנחנו רחוקים מזה. מייקרוסופט מנסה להוביל את זה שיווקית, כן, מבחינת חזון, אבל הם לא לגמרי שם. וכל הנושא של קרדישן אלרונמנט וריקאברי פשוט עדיין לא קיים. בריסק בייסט אנליסיס אתם חייבים להתייחס לקרדישן לייף סייקל. אין שום דרך לעשות סקיור אותנטיקיישן על דיווייסים היום שלא תומכים בביומטריקס או פידו, כן? לא כל דבר, חברים, אתם יודעים, יש אפליקציות, זה, לגאסי, מיליון דברים. יש כמה התחלות יפות. יש איזה סטארט-אפ או שתיים שמנסים לעשות דברים כאלה עם כל מיני MFAs. ושורה תחתונה, נגיד שתעבדו יום אחד בלי פאסוורדס, ואני מאוד מקווה, ואנחנו רוצים צעדי ענק לשם, אין פתרון אופנטיקיישן שהוא unhackable, נקודה. אני לא יודע אם אתם צריכים לראות, הנקודה פה היא קצת יותר גדולה. אפשר לעשות hack ל-MFA, לזה ג'קי דיבר על סימג'קינג, שזה מתקפה על שמו, אבל באמת, סימג'קינג, ג'וס ג'קינג, מה שאתם רוצים. Today you can jack just about anything. מיתוס 2.
אנחנו מתחממים. This one, I love this one. כל malware שאתה רוץ אצלי, חייב להיות איזה דרך לעשות לטרייס בק לפרוסס, לאינסטנס, לנאם פייפ, למשהו. באמת? חייבים? חייב להיות? אז זה הדוגמה שמוכרים לכם יצרני האנדפוינט פרוטקשן והאידיארים, פשוט כי זה נותן המון כסף לחברות. אני בכלל, יש לי גירודים ממוצרים, מוצרי הבטחה עושים לי גרדת במקומות שבמרפקים וזה, אני פשוט נוראי, אני מסתכל, מגיע לארגונים, רואה 40, 50, 60 מוצרים, אני אוי, זה עושה לי קצוצים. בא לי שיהיה להם 4-5 טובים, מיקרו-סיגמנטיישן ופרופשיונל סרוויסס מפה אדוני לולו, שבאמת משתמשים בבילטין פיצ'רס של מערכת ההפעלה, ובואו נדבר. אבל כל המשחק של האנדפוינט סקיורטי אומר, תמיד אתה יכול לעשות קורלציה של פעולות לאיזה ביינרי או לאיזה זה, וזה BS. כי בעצם אתם יכולים לעשות כל כך הרבה דברים, ולהריץ של קוד וג'י-זיפט קומפרסט בייס 64, כמו ש... היה בוויב של ההוא, והכל יכול לקרות fireless in memory, living of the land, כן? בואו נדבר טיפה על פאורשל. פאורשל יצור חביב שאני מודה, קצת נאהב בו. הוא נתן לי תקווה במייקרוסופט, באמת. הוא נתן לי תקווה שמשהו טוב יכול לקרות במייקרוסופט בתור איש של שלז. אני לא אוהב גוי, אני אוהב UI, כאילו בלי G, בלי הגרפית. UI זה נפלא, כן? למשל, בקונסול יש UI, זה נחמד. אבל ה-G מיותר. אתם יכולים להריץ כל דבר in memory בלי לגוע בדיסק. נכון, זה משאיר חותמות בזיכרון, זה כבר משהו אחר, גם על זה נדבר, שגם את זה אפשר לעקוף, אבל אפשר להריץ דרך non-visible browser, XML objects, web clients וכו', יש כל כך הרבה שיטות. סתם לסבר את האוזן, invoke expression, IX זה האליאס בפאורשל, כל דבר שתזרקו על invoke expression יעשה לו execute. למשל, תביא לי את הביוס, הוא יביא את הביוס. זה אומר שאני יכול לשים כל קוד שאני רוצה בעולם, על כל מקום בעולם, בוויקיפדיה, בזה, בדרופבוקס, ב-you name it, באיזה paste bin, ולעשות לו execute, כן? זה אני מתקתק בזמן שאני מדבר, תראו איך אני עושה את שני הדברים. אוקיי, ואז אני יכול לשים סתם באיזה HTM, או איזשהו tag, איזה XML tag, ופשוט להריץ את זה ישירות מהוויבסייט. או אפילו curl, הכי פשוט. כן, פשוט להריץ את הפיילוד שלי מתוך ה-HTML, והדבר הזה שוכב שהוא באינטרנט, ואני עושה לו execute. קצת לגבי מאחורי הקלעים שאיך השלז האלה עובדים, ספציפית פאורשל, מתחת למכסה מנוע, פאורשל זה אשליה, זה וריאנט. פאורשל אקזה זה סתם וריאנט שמייקרוסופט נתנו לסיס אדמינס שישחקו. נתנו להם בארגז חול איזשהו של כזה יפה, האמת היא שפאורשל הוא חלק בלתי ממערכת ההפעלה, הוא צרוב לתוך ה.NET framework, זה System Management Automation DLL, ו-System Management Automation Run Spaces וכולי, בעצם הקוד שלכם קורה פה, ה-output, כן, של ה-pipeline, של אותו Run Space, זה ה-host interface וזה מה שאתם רואים. אשליה. זאת אומרת שאני יכול לייצר מיליארדי וריאנטים של פאורשל ולהריץ אותם. אז בעצם, guys, there is no spoon. כמה אנשים פה עוקבים אחרי פאור של אקזה כחותמת? כמה אנשים מודים שהם עוקבים אחרי פאור של... כמה אנשים מנסים לחסום פאור של אקזה בארגון? ומתמודדים איתו בצורה כזאת. On the wild goose chase for one out of millions of variants. אוקיי, אז בואו תראו, כמה דברים טובים של פאור של יש. שאתם, קודם כל פאור שנמצא בכל מקום במערכת ההפעלה. גילוי נאות. שאתם עושים, מריצים, אתם רואים עכשיו הרצתי troubleshooting wizard, תראו מה הוא פתח, פאורשל. פאורשל זה חלק ממערכת ההפעלה, פה יש לכם את ה-SD again host, אקזה, שבעצם עושה generate ל-temp, generated temp PS1 file, script פאורשל מאחורי הקלעים, זאת אומרת, כל ה-troubleshooting wizard של Windows חברים, הם בעצם מבוססי פאורשל, וכל פעם שאתם מריצים קוד פאורשל, גם אם הוא לא מתוך פאורשל, יש יכולת בלוטים, יכולת הגנה מאוד טובה, שנקראת transcriptions, ששווה לכם להפעיל, זה לא מזיק, עד שאני אספר לכם דברים אחרים, אבל תפעילו את זה, זה ממש נחמד, וזה מתעד בבקגראונד את כל ה-input-output של הסשן, full audit של מה שאתם עושים, ושימו לב, אני רצתי פה כרגע, זה היה troubleshooting wizard של Windows, זה היה BIOS exe, אני רצתי BIOS exe והוא הביא לי איזה output,
ושימו לב שזה פתח בעצם היכולת הגנה של מייקרוסופט, שזה GPO based, אפשר להכיל את זה במקום מרכזי, הוא מראה לי שההוסט אפליקיישן זה ביוסק זה, והוא מראה לי actually את ה-decoded output, כן? הוא מראה לי ממש את הקוד, את ה-decoded, שזה binary, כן? זה סתם MZ פייל. עכשיו בואו נעלה רמה לדבר הזה. אני הולך לייצר עכשיו בייס 64, שזה בעצם קוד מאוד דומה, שקל כמובן לעשות עם קוד דיקוד מהדבר הזה. זה משמש לכל מיני מיינד טייפס ובקטיקים באינטרנט. דומה לווב של קוד הזה שראינו ב-PHP בקודם. בסך הכל הולך להביא את הבייטס ולהמיר אותם לבייס 64 של איזושהי פקודה. זה הבייטס, בואו נמיר אותם. אז מה זה אומר? זה אומר שהפקודה הזאת, getwmywin32bios, אני הולך בעצם להריץ אותה כבייס 64 מאוחר יותר. אז עכשיו הדבר הזה, אתם רואים הדבר שמסומן פה, לבריאות, זה בעצם הפקודה, תביא לי את הביוס של מערכת ההפעלה. זה יכול להיות באותה מידה, תמחוק את כל הקבצים, תריץ רנסומוור על כל ה-docx, xls, whatever של הזה וכו'. אז זה מה שהבייס 64 הזה עושה, מביא את הביוס. אני הולך עכשיו להראות לכם דבר מעניין. לפני שנראה את זה, אני אראה לכם שאני פתחתי, הדלקתי במכונה הזאת, בגרופ פוליסי, באודיטינג, את כל אירועי ה-event creation termination. בדיפולט הם קבועים, אפשר בהחלט ובסנאריו מסוימים מומלץ להדליק אותם. זה נותן לכם חיווי מדויק, מיני סקדו כזה לעניים, שאתם מקבלים כל פיפס, כל RunDLL, כל NSVCS, כל דבר שעולה לאוויר, מיד מתועד לתוך ה-Event Viewer של מערכת ההפעלה. אז אני עכשיו הדלקתי את האירועים האלה באודיטינג, וזה אומר שהכנתי פה עוד איזשהו סקריפט נוסף שמראה את כל הפרוססס ששוגרו בחצי דקה האחרונה. אז כשאני מריץ אותו, הוא פשוט מוציא לי לטופס נוח, זה יותר נוח מה-Event Viewer בשבילי. יש לי את ה-Process Creation Termination עם תאריך Username. עד כאן, הכנה. עכשיו אני פותח Notepad, 4 שניות בערך, סוגר Notepad. בואו נריץ את הסקריפט שלי. יפה, עד פה אנחנו רואים שאנחנו עובדים, נכון? זאת אומרת, אתם רואים ששום דבר לא חומק מעינינו. כן? קל מאוד לראות שיש לי Process Creation, User Yossi's Notepad Exe, 53 ו-7, אחרי 4 שניות הוא נסגר. בואו נריץ עכשיו קוד פאורשל, אבל הפעם נריץ אותו, כן, יש פה, אנחנו רואים שרצים הפרוססים, וראינו גם שהנוטפד רץ. עכשיו אני הולך להריץ פאורשל בצורה קצת אחרת, אני הולך להריץ אותו מתוך MSTSC אקזה. כולם מכירים MSTSC אקזה? כן? אז קודם כל, השם לא אומר כלום בקבצים, כמו שאתם בטח יודעים עד עכשיו. שם זה זול, מה שנקרא. אבל אני יכול להריץ את ה-MSTC הזה, אז אני הזרקתי פה איזה חתיכת קוד, ובעצם הוא מכיל יכולת להריץ encoded ב-64 PowerShell commands. אז זה אומר שהטרמינל קליינט הזה יודע גם להריץ קוד malicious. אבל בזמן שה-MSTC הזה רץ ובאמת עשה את הקוד הזה, אז שימו לב שהוא תועד. חבר'ה, מה זה פה? חבר'ה רציניים, אנחנו סיסויים וזה, יש הגנות, יש בקרות, בואו, אנחנו לא עושים משחקים. בואו, מה, אני מנסה לעקוף פה את המערכת? Trust me, I'm a hacker. אז אנחנו בעצם רואים שהדבר הזה מתועד. אז גם אם זה יכול להיראות לי חשוד ש-MSTSCX זה רץ מנתיב מסוים וכו'. אבל מה אם אני אצרף איזושהי פונקציה קטנה שעושה load binary in memory ומריצה אותו ישירות בתוך הזיכרון? ואני פשוט אריץ אותו באיזשהו חלק בהיפ שהוא לא מתועד. הנה, עכשיו הרצתי את הביינרי הזה עם ה-Base 64, קיבלתי את התוצאה. תראו את רשימת הפרוססים. בום. ה-SVCOS לא קשור אלינו. ה-SVCOS זה סתם של מערכת ההפעלה, זה לא אני. חבר'ה, נדה. אני בזה הרגע טענתי ביינרי, הרצתי קוד בתוך הזיכרון וכלום. לא בא לקרבו, ונחשו מה, רוב העסק הזה קורה living of the land, עם משהו שקיים בכל מערכת הפעלה ב-20 שנה האחרונות. אז חבר'ה, there is no spoon. במקרה של שלים ובחוד פאורשל, it's just a spoon, אתם יכולים לייצר כמה ספונים כאלה שאתם רוצים, אפשר להריץ פאורשל בלי פאורשל, אפשר להריץ פאורשל בלי פרוסס, אפשר לעשות literally מה שאף בא לנו.
אבל יש מלא פאור של דיפנסס, אתה אומר, רגע יוסי, בוא, מה, execution policies, לסיין סקריפטס, בדיחה, סקריפט בלוק לוגינג, מודיו לוגינג, טרנסקריפשן, זה דבר מדהים שמתעד הכל. יש תיעוד ב-event viewer, יש תיעוד ב-transcription שאפשר להפעיל, protected event logging, זה אגב אחת היכולות המעניינות, protected event logging, לסבר את האוזן, זה יכול להיות של לתעד כל מיני של קוד, בעצם שאני מריץ כל מיני סקריפטים, אם אני ה-IT, אני גם מתועד, כן? זאת אומרת, גם הסקריפטים של המיינטננס שלי מתועדים, אז השמות של השרתים, ה-connection string של הדאטאבייסים, הכל נמצא ב-event log, שזה harvesting, attacker פעם שונה שהוא בא לתחנה, הוא קורא את ה-event log. אז מייקרוסופט חכמה, היא עשתה protected event logging, פיצ'ר שמאפשר לי לתת certificate לתחנה, גם להוריד אותה בגרופ פוליסי, וזה מצפין עם הפאבליקי את כל האינפורמציה, ואז בסים, כן, בזה אנחנו עושים event forwarding, ל-aggregated log, ובבק-אנד אנחנו, עם ה-private key, אנחנו עושים decrypt, ואז אנחנו רואים את כל מה שתוקף עשה, אבל התוקף לא יכול לראות את המידע הרגיש של הארגון. מה שאני עושה בארגונים, אני בעצם עושה generate ל-public certificate מראש או in memory, ואני פשוט מצפין את כל ה-event log של התחנה. ואז היופי הוא שזה מגיע נורא מסודר, זה מגיע יפה, רק המסג' הוא encrypted. זאת אומרת, אז אין הרגקסים לא מוצאים שום דבר, אבל ה-event log משדר, אני לא הורג את ה-event viewer, למרות שאני יכול, אין בעיה לעשות terminal threads ו-handles של ה-SV host הרלוונטי, אז פשוט עושה רעש למערכות סים, אז אני לא עושה רעש. פשוט, אם אתה בדיעבד מנסה להוציא מהלוגים מה עשיתי, כל מה שתקבל זה חתיכה של ג'יבריס, ש-guess what? ה-private key הוא אצלי. אני קורא לזה ransomware ל-event logging, אתם מוזמנים להשתמש בזה. אז מה? מה עושים עם כל היכולות המדהימים האלה? אז you shall not pass. אחד המחקרים שאני מאוד גאה בהם השנה החולפת, יחד עם הצוות, חבר'ה גם מג'אבלין, בעצם פיתחנו full bypass של כל הפאור של blue team techniques. חלקנו את הקוד עם מייקרוסופט, הם אישרו לנו להוציא POC שהוא עם COM object מזוהה, עם CLSID מוכר, ואני לא יודע אם זה גאווה או לא, שקוד שלך מזוהה כמלוור על ידי יצרני אנטיווירוס, אבל אתם תבינו מה זה. אז זה מה שאנחנו עושים, full bypass של הכל, AMSI, זה, אתם לגמרי עיוורים, לא יודעים שמי מקצר את זה בתחנה, כל אנטיווירוס, EDR, whatever, והיופי הוא שזה גם רץ בלי administrative privileges. אז קצת נראה ממש על קצה המזלג, מה הדבר הזה עושה. היום שאתם מריצים קוד, נגיד אם אני מריץ את הביוס אקזה, אז הם מריצים קוד שיש בו של קוד מאחורה, שמריץ איזשהו פאור של, אז כמובן שברגע שהאקסקיוטבל הזה רץ, אז מה שזה עושה, זה עושה שני דברים. כן? שימו לב, זה יצר את הטרנסקריפשן כצפוי. כן? בעצם יש לי פה אבנט מ-10:57, אני יכול לראות 12:10:57 שניות, ביוס אקס זה רץ, והוא תועד יפה מאוד, ואנחנו רואים בדיוק מה הוא עשה, ואם אני אלך גם ל-Event Viewer, אז כמובן, והאנטיווירוס עובד וכולי, אז אם אני אלך ל-Event Viewer, אני אוכל גם לראות שבעצם יש לי אבנטים אחרונים מתוך הריצה הזו, אני עושה רפרש, ואני יכול לראות שיש לי את האבנט האחרון מ-12:10:57, power של started, listening on a thread for a process, הכל טוב. ואז אנחנו באים, זה האירוע האחרון שקרה פה ב-12:10:57, ואז אנחנו באים פה לשל הזה, ואני אריץ איזשהו batch file, מה שהbatch file הזה עושה הוא משנה איזשהו environment variable ל-CLR profiler, מי שמעניין אותו אחרי זה אופליין, אספר לכם קצת מה זה עושה, זה tet gbacken ל-common language runtime של ה.NET framework, ומייצר איזשהו הזרקה, hooking in memory, אבל בלי hooking לprocesses, שזה מדהים, אני לא נוגע בפרוססים. ומה שהדבר הזה עכשיו עשה, זה שיש לי full shell, full blown power shell, בלי transcript, בלי כלום. זאת אומרת, הוא לא פתח תיעוד, כמו שאתם רואים, השל הזה רץ בלי תיעוד, אבל יש לי power shell. זה לא CMD. אז אני עכשיו קיבלתי את כל הכוח של אובייקטים ומלוור ואינג'קשנים ובייס 64 ומה שרציתי, אבל זה כבר לא מתועד. אלה אירועים ישנים. כן, רפרש, כלום, שום דבר לא מתועד, פול בייפס של הבלוטים, ואם אני מסתכל פה, כלום, נדה, פשוט נדה, וכמובן מפה עכשיו אנחנו יכולים ללכת to do מה שנקרא bad stuff,
ועכשיו אני מריץ מימיקץ, פול בייפס של AMSI. לא רק שאתם לא יודעים, אתם לא יודעים. אוקיי, מיתוס 3. זה גם מיתוס חביב עליי, כולם מדברים על command and control, backdoorים וזה, טרויאנים. כמו שהראה גם ג'קי, מתישהו, כן, אתם עושים session hijack וזה. חייב להיות connection. נכון? אני חייב ברמת נטסט את זה, established connection, TCP, UDP, socket, משהו, חייב להיות. חייב להיות. מה אתם אומרים? בשביל להיות מסוגל לשלוח פקודות מהצד השני של העולם ולשלוט ברשת הפנימית שלכם, אני חייב שיהיה לי TCP connection? אני לא בטוח. אז תבינו, האם אנחנו צריכים TCP connection, TCP IP? האם אני צריך IP בכלל בשביל לנהל את הרשת שלכם? אז, כמו כל הקר טוב, התשובה היא מה שבא לי. כי בעצם C2, כן, או CNC, Command and Control, זה מיינדסט. אתם לא חייבים established connection בשביל להיות מסוגלים לקבל hands-on keyboard access, שליטה מלאה באתר לקוח מאחורי פרוקסים בצד השני של העולם. כי בעצם יש כל כך הרבה שיטות ונתיבים שלא מחייבים את זה. כן, קודם כל יש סט שלם של ציודים שאפשר לתקוע, חלקם, רובם הגדול הוא פסיבי. כן, זה למשל virtual NIC, שבעצם זה נראה כמו loopback, כל הפקודות קורות ב-local host, אבל הוא נותן לי local admin shell ברוט על המכונה. יש פה איסוף פסיבי שמוציא סיסמאות, הכל, ועושה גם DNS spoofing ו-redirecting, שהאירוע היחיד שאתם יכולים לראות זה רק ה-disconnect של הכרטיס רשת לרגע מאיזשהו צומת, בהצלחה עם זה. אבל יש גם את המכשירים האלה, כן? טלפונים סלולריים שהם יכולים להיות אחלה command and control לתוך רשת IP. אז פעם הבאה שאתם חושבים על command and control, איזשהו סרבר, תחשבו שבעצם אתם חייבים להיות creative, אוקיי? למשל, תהיו קופסה מחוץ לחשיבה. מה לגבי dropped packets? ומפה זה הכל דוגמאות לדברים שעשיתי אצל לקוחות. ככה חדרנו לקוחות במעל 20 שנה וב-100% הצלחה, בכאב רב. ככה אנחנו חודרים לקוחות. למשל, היה לי לקוח, סופר שושו, כן, אחד הביטחוניסטים, שאומר, ברשת הזאת כל המכונות הן fully firewalled. יש לי קבלני משנה, הם זה, יש את המנקים, שלהם יש את ההרשאה הכי גבוהה, ואחרי זה יש את ה... והוא אומר לי, זה רק פיזיקל אקסס אצלי. אתה לא תצליח לעשות שום דבר ברשת. יש עמדות אמנם באיזשהו חדר שאולי אפשר להגיע אליו, אבל העמדות האלה, הם אמנם נמצאים, בסופו של דבר אתה יכול לדלג בין הסגמנטים להגיע לסגמנט של שאתה רוצה, אבל כל העמדות בסגמנט המיוחד הזה הם fully firewalled. זאת אומרת, ולא רק זה, הם עושים גם לוגינג של כל הדרופט פקטס. ואז בזמן שהוא אומר את זה, הוא אומר, בוא עושה לוגינג של דרופט פקטס. אני יכול לפרוץ את המערכת הזאת. אז אנחנו בנינו מלוור, בריסרצ' שהוביל דור אצלנו, בסייבר ארט, שבעצם הדבקנו את ה-PC שרצינו, או PC בסגמנט שאנחנו צריכים, במלוור מסוים, עם פיזיקל אקסס. אבל אחרי ההדבקה, מה שהמלוור הזה עשה, זה שהוא הסתכל על dropped packets. הפקטים שאתה עושה לו drop, אתה עושה ping, הוא עושה drop. מה היה בping? אז ה-source IP היה spoofed, היה payload. והיה לנו גם parity bit כזה, control, שאני יכול בעצם, גם אם עושה כמה פינגים, כן, אז אני יכול לבנות מחדש את זה, ובעצם, בקיצור, ה-dropped packets היו ה-payload. אז מה שהמכונה הזאת עשתה, בעצם שהייתי מריץ עליה משהו, זה היה נכשל, ואז זה היה עובד. עוד דוגמה, כן, שמכונה תוקפת את עצמה דרך ההגנות שלה, בלוטוף. מה בלוטוף כבר עם SMS יכול? זה לא IP, זה לא כלום. מה הוא יכול כבר לעשות? כל דבר, אז למשל ברשת סגורה, בלי אינטרנט, אחד הלקוחות, אנחנו פשוט זיהינו שברשת הזאת עובדת עם לפטופים מאוד מאובטחים וזה וכו', אבל גם בלי לפטופים, גם למחשב, אני יכול להביא בלוטוף בהשקעה בבאג של כמה עשרות שקלים ב-USB כזה. לא יודע כמה אתם מנטרים דיווייסים של בלוטוף, מה זה כבר עושה בלאן ממוצע. תשובה, CNC server. אז אנחנו שמים את הבלוטוף הזה למכשיר, זה פיילוט שכתבתי עם SMS'ים, שבעצם אני משאיר בשטח איזשהו SMS, הנוקיה הפשוטים האלה, הסופר סופר פשוטים, שהפיצ'ר הכי מתקדם שלהם זה בלוטוף. ואין להם כלום חוץ מזה. אני שולח SMS למכשיר, המכשיר מתרגם את ה-SMS לבלוטוף קומיוניקיישן, הוא שולח את הקומיוניקיישן למחשב
הנגוע בתוך הרשת הסגורה, הוא עושה את הריקונסנס, והוא ממיר לי חזרת המידע בבלוטות, מדבר עם המכשיר שלי, ואני שולח MMS אליי, ואני מוציא מסמכים עם PIs, עם מידע רגיש מהרשת, ב-SMS'ים, MMS'ים. אז command and control, חבר'ה, אתם פשוט צריכים לשנות, זה מיינדסט, כן? לא לחפש קונקשנים, לחפש מימושים, לחשוב רע, פחות נורמטיבי. ועוד דרך לתקוף תחנה, בלי IP, ובלי להתחבר אליה בכלל, יכולה להיות, אני אראה לכם את זה מזה, כן? מה זה? דיסק-און-קי. דיסק-און-קי לכאורה, יפה, יש פה משפטנים בעולם. ואו, ואו מצלמה, ואו. הועיל וענל נראה כמו, הועיל וענל נראה כמו דיסק-און-קי. אם הייתי שואל רק מה זה, רק הקצה, אז הייתם אומרים USB. או, USB זה כבר אופרה אחרת. ביד שלך, זה כאילו... ברור. It's all about המלאך דיגיטלי, בייבי. דיגיטל זה נשק נפלא, יש לו חותמת נמוכה, הוא מטייל מיילים בלי לסכן אנשים, הוא סופר מתורגל. בוא נאמר, לא בלי לסכן אנשים. כן, בצד, סקאדה ICS'ים. כן, כן. לא ניכנס לזה. אבל כמובן שזה יכול להיות כל דבר. במקרה הזה זה כמובן מקלדת, זה רבר דקים, איזה פיילוט שכתבתי עליו. ומה שהדבר הזה עושה, בואו תראו, אני פשוט אכניס אותו לכאן. אני כמובן בניתי את זה ברמה שאתם תראו מה קורה. אז הדבר הזה כמובן קודם כל פותח חלון elevated עם full bypass של ה-user account control. יש דברים כאלה כל יומיים ברשת, אתם פשוט לוקחים את זה. ובניתי איזה פונקציה צנועה. מה שהפונקציה הזאת עושה, מאוד צנועה, אתם יכולים לראות אותה, היא בעצם... מאזינה, היא בודקת את ה... היא עושה סיבוב ובודקת את החיבורי Wi-Fi, ה-SSID, רק השם של ה-Wi-Fi, של הרשתות Wi-Fi in range. היא לא מתחברת אליהם, היא לא מנסה לעשות זה, היא פשוט מרפרשת ו... ומה אפשר לעשות עם זה, אתם שואלים? אז אני למשל יכול לחכות ולקרוא רשת Wi-Fi שמתחילה עם סיומת מסוימת, אבל כל מה שיבוא אחרי הדבר הזה, בעצם זה הפיילוט שלי. למשל, אני עכשיו יפעיל אצלי שיירינג, כל מכשיר יכול לעשות את זה, ואם תסתכלו פה ברשתות וי-פיי שלי, יש פה, ראיתם שעלה את הקלק? כי יש לי פה רשת, כן, יש לי פה רשת שאיך שהיא נקראת, זה קון סי סטארט קלק. זאת אומרת, בעצם אני לא מתחבר למכשיר שלכם, אין IP, אין כלום, אתם תוקפים את עצמכם, אתם סתם מאזינים כל X זמן ל-SSID שמתחיל באיזה פורמט מסוים, ואתם עושים את זה לעצמכם, אני בכלל לא כאן. כל מה שאני צריך זה פשוט לשלוח בן אדם או מנקה, שהיא פריבילגית, ופשוט לומר לה שתריץ מה שבא לה, למשל, בוא ניתן לה להריץ... תשלוח את המנקה ניקית. את ניקית. בואו ננסה רגע, סתם, אני אנסה איזשהו שם אחר, כן? אז עכשיו עשיתי שיירינג לשם אחר, והנה, וזה מריץ את הקוד. אוקיי, אז כל קוד שאני אריץ פה, זה מריץ בתוך השל, בפול אדמיניסטרייטור פריבילג'ס. אז כל SSID הופך לפקודה שהרשתה הזו... בדיוק, כל SSID הופך להיות לפקודה, בלי קונקשן. אז זה command and control, חבר'ה, זה command and control. אפשר שאלה? גם לפני זה היה command and control, גם אחרי זה, וכל זה לא היה מעורב בהם IP לרגע אחד, ואין established connections והנט סטאט ריק. איך המידע רק יוצא לך? אני אתן לכם כמה רעיונות. אני אתן לכם רעיונות. אני יכול להוציא... שנייה, אבל הייתה פה לימור שאלה. שנייה אחת, אני אתן לכם כמה רעיונות. קודם כל, בגלל שאני אוהב פרטים קצת, אז ל-SSID יש מגבלה של 32 תווים. חשבנו על זה. אנחנו פשוט בונים פונקציות built-in בתוך הפיילוד. נותנים להם שם קצר ועם פרמטרים. למשל, נגיד יש לי פונקציה שנקראת R, שמה שהיא עושה זה regex לכל הפייל סרברס בארגון על פאטרן מסוים. אז אני שולח, אני מעלה SSID של מישהו שמטייל בסביבה, או שולח את זה עם ידיעתו או בלי ידיעתו בכיס, והוא פשוט משדר את זה למחשב המודבק. המחשב תוקף את הרשת של עצמו עם הרגex פאטרן הזה. קחו את זה לאן שבא לכם. שאלה. הדלפות אפשר לעשות בכל דבר אחר, ביבובים, בארצים, בסאונד. השאלה שלי נורא נורא. כל מה שאני אומר לך, עשיתי. זה לא קראת. אז אין בעיה. נגיד, אז אוקיי, בדברים האלה שעשיתו שבאמת לא צריך לשמוע, זה קשה
תראו, הווקטור הדבקה, אל תצמדו יותר מדי על וקטורים של הדבקה, זה חשיבה של מגנים, אני מכבד אותה, אבל לא בקטרה. אני מאוד מכבד מיינדסט של מגן, הוא תמיד מחפש את הווקטור הדבקה. כל הגישה הזאת של ה-whitelist, blacklist, לא תיקח אתכם רחוק. כל הזמן לחפש כאילו מי פו, מי פרנד, זה בלתי אפשרי. אתם צריכים להצמד לאיזשהו true positive signals, ל-high fidelity alerts, שהם without a question, זה גדר מערכת, כן? כי המון עיזים יכולים לגוע לי בגדר מערכת, ואני אקפיץ GPCU 50 פעם אליהם, אני צריך לדעת את המחבל היחיד שנגע, ואני צריך לדעת מעל לכל ספק שזה מחבל. זה אחת הבעיות הגדולות של התעשייה, כן? שהמון דברים נראים לגיטימיים, כן? ואז false positive, המון דברים לגיטימיים יכולים להתאפס בטעות ברשת, כמו שקורה ברשתות דייג לפעמים, ומקפחים חיים על... זה בעיה גדולה, זאת אומרת, הבעיה הזאת של false positive ו-high fidelity alerts, לפחות בתחום של active directory יצאנו למשימה הזאת ועשינו עבודה לא רעה, אין 100% בכלום, אבל we got pretty damn close to it, בג'אבלין, כן? זה חברה שהייתי בבורד שלה, מכרנו את הסימנטק בסוף שנה שעברה, אז עכשיו אתם יודעים מה עשיתי בקיץ האחרון, אבל אנחנו באמת literally מגיעים ל-high fidelity alerts, שזה יש ספק, אין ספק, פשוט קרה אירוע אמיתי. צריך לחפש בכל תחום את האירועים האמיתיים, זה דורש ריסרצ' ואני רוצה לומר לכם, הבשורה הכי חשובה לי אליכם, שכלים ומוצרים זה נחמד, אבל אין תחליף לכם. אין, תראו, בסופו של דבר, כולם עובדים עם פרוטוקולים וכלים ו-name pipes וסרוויסים, הקונספטים האלה זהים, אבל כל ארגון הוא קצת עד מאוד שונה מהשני, ומי שמכיר הכי טוב את התהליכים ואת התרבות ואת הצורה שאתם עובדים ומה לגיטימי או לא בתוך הארגון שלכם, לפחות התפקיד שלו הוא אמון למפות את הדבר הזה, זה אתם. אתם צריכים בסופו של דבר, אתם תבינו יותר טוב מכל ונדור מה זה false positive או לא בארגון שלכם. אתם צריכים קצת לקחת את המושכות אליכם בהיבט הזה. כי מוצרים שהם ונילה וקופי פייסט פחות מתאימים, זה לא שיש פתרון אחד לכל מציאות. אז מה הקי טייקאווייז שלי אליכם, ויהיה לנו מספיק זמן לשאלות אחר כך. תראו, אנחנו מערכת חיסונית, אנחנו חיידקים טובים. משהו בחינוך של ההורים שלנו עבד. עקר לבן זה אומר שהוא עושה אותו דבר שעקר רגיל עושה, רק בתשלום עם חשבונית, ומגדל את הילדים שלו ושולח את הגדולה שלו לצבא שנה הבאה, ברגשות מעורבים. פשוט ובסיווג פעיל, אבל כאילו, חוץ מזה זה כאילו להרוויח פחות במקום בביטקוין ושאתם בחיים אני לא אבוא לדבר איתכם. אז אני בא לדבר איתכם ומשלם מס, אבל זה ההבדל היחיד. השתמשו בנו, תלמדו מאיתנו, אל תפחדו מזה, כי אנחנו החיידקים הטובים במאיים שלכם, שבסוף יודעים לומר לכם, זה לא עושה לכם טוב, פעם הבאה תאכל פחות מוצרי חלב. וכל הקונספטים שאתם חיים בהם ביום-יום הם פשוט... There is no spoon, חבר'ה. אתם יכולים בקלות ללכת אחרי דוגמות של התחום הזה, חייב להיות אינדיקציה שמשהו רץ. אין מצב כזה שcommand and control בלי established session, UDP, משהו, איזה פקט, איזה משהו שדיבר עם משהו. לא כל משהו חייב לדבר עם משהו בשביל לפרוץ את הרשת שלכם. Blue Team Defenses זה נחמד, אבל מאוד קל לעקוף אותם. בכלל כל הפרימטר השתנו מאוד, אנחנו לא ב-90s דורותי, אנחנו באמת כבר אין לנו, הפיירוולים זה חוקי המשחק, זה נחמד, זה כמו שעשועון, אני קורא לפיירוול חוקי הפורמט. כן, נגיד אם היה שעשועון, לא יודע, אם איזה אבי קושניר והוא מנחה אותו ואומר, אתה צריך להיכנס לרשת הזאת, אחרי שאתה עונה על שאלה נכונה, סיסמה נגיד, שנורא קשה להביא. אתה יכול להיכנס ל-30 שניות מההוסט הזה לזה, אתה יכול להוריד כל מה שאתה רוצה מהמדפים האלה ולצאת בזמן לפני שהדלת נסגרת. אבל רק מהמדפים האלה, לא אלה. זאת אומרת, מהסיגמנט הזה לזה, ב-SSH, מה-IP הזה, מותר לך, בדרך כלל בשעות אחר הצהריים, זה לא מעלה אלרט, כי זה אנומליה מעבר הזה. אני אומר, תודה רבה, פיירוול, שהסברת לי את חוקי הפורמט. אני אוהב שעשוענים. אז כל הפרימטר סקיורטי זה נחמד, אבל בסוף זה הכל meaningful logging. אם לא תדעו לייצר התראות אמיתיות, ומינינגפול לוגינג זה הרבה יותר קשה ממה שזה נדמה. זה לא סתם להדליק אירועים ומחת ברמת שחת ולנסות להבין איך אתם מוציאים מזה איזשהו value. מאוד מאוד קשה לטייב את ההתראות האלה,
אבל it's a journey, כן? Security זה מסע, זה לא זבנג וגמרנו, וכל מה שצריך לחדור כל ארגון באמת זה מוטיבציה וזמן. NSA, CIA, NASA, FSB, XKGB, הרוסי, ה-8200 של הרוסים, מה נאמר? נחדרו דרך אקטיב דירקטורי, איך דברים כאלה קורים? בעצם, ברור. לא מפתיע, לא מפתיע בכלל. קצת תודות, כי כולנו על כתפי ענקים. גם המחקרים שלי, כל דבר גדול אנחנו אוהבים לעשות בשתיים, זה החוק שלנו. כי שניים תמיד חושבים יותר טוב יחד, אז דור עמית, השותף שלי בסייברארט, אנחנו fun small team, אבל עושים דברים מאוד מעניינים. עם דגש מעניינים, אנחנו עושים דברים שמעניינים אותנו. עומר יאיר, בדלו, שזה המנהל של מי שמוביל בעצם את הצוות פיתוח של האנדפוינט טים שלנו. ובגיטאפ שלי יש כמה דוגמאות של קוד, כולל אינוויזישל, שהאנטיווירוס שלכם יתפוס אותו כמלוויר, אבל אתם יכולים לשנות כמה סטרינגים ואז הוא כבר לא ימצא אותו. תשנו בנוטפד פלס פלס כמה אזורים שנאמר לכם, ואז זה כבר יעקוב את האנטיווירוס. וטי הנקס, גייז. אז העולם יפה.